אוקיי, אז ממשיכים, הפסקה קצרה. נחזור לשורה האחרונה. ואשר נתן כתר מלכות בראשו, זהו עניין מה שכתוב במתן תורה בהתרה שעטרה לו עמו, ביום חתונתו זה מתן תורה. כי הנה אמרו הז"ל וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות. מה הם החלו? הם קיבלו את מה שהם החלו. אז מה הם קיבלו? מה שהם החלו. מה הם החלו? בזמן מתן תורה, שהייתה רק התחלה, כשאמרו נעשה ונשמע, בימי מרדכי היה גמר הקבלה. זאת אומרת, אנחנו פתאום, חז"ל מחלקים לנו את מתן תורה לבלק של איזה כמה מאות שנים, שהוא בעצם התחיל בשבת מתן תורה, ביום השישי, ו' בסיוון, והוא הסתיים בפורים, או אולי אפילו אפשר לומר, אולי שבמובן מסוים הקבלה היא כבר כאן, כי הרי זה הפסוק שיביאו לבוש מלכות, זה פסוק שמדבר על מתן תורה. אז בעצם יוצא שפורים הוא הסוף של שבועות. עכשיו זה מעניין כי תרכב סוסיך מרכבתך ישועה, באמת קוראים את זה בשבועות. אבל מאיזה שבועות? ביום טוב שני של שבועות. אז בתוך הגלות כבר, כן? אוקיי. ונמצא שכל הבחינות ומדרגות שהתגלו במתן תורה, התגלו גם כן בימי מרדכי, וביתר שאת. כי בימי מרדכי היה גמר הקבלה, את אשר החלו בשבת מתן תורה. בסדר, זה סוג של נעוץ זכייתם בסופן כזה. זאת אומרת, אם זה נגמר פה, אז סימן שכל מה שהיה בהתחלה הוא גם היה בסוף. רק שבסוף זה צריך להיות יותר ממה שהיה בהתחלה. זה סוף מעשה במחשבה תחילה, שהסוף מעשה הוא מגיע במחשבה תחילה, הוא מגיע לפנימיות של מחשבה תחילה, יותר למעלה מזה. נכון? אני עכשיו חולם, אני חושב על בית, אני רוצה בית, בסדר? אני רוצה בית, ואני חושב עליו, אני מתכנן אותו בראש. אז כל מה שיהיה בבית, כשאני אבנה אותו, הוא כבר היה אצלי בראש. אבל כשאני מסיים את הבנייה, אז זה יותר ממה שהיה. זה מגלה את הרצון שהיה בפנימיות המחשבה שלי. זאת אומרת, אין דומה תענוג לבית. בעזרת השם שלכולם יקנו בית, אז הם ידעו. שאני גם ידע בעזרת השם. אבל ברור שיש תענוג כזה של ילד קטן אולי שחולם ומדמיין את הבית שלו. יש תענוג שבן אדם יש לו מפתח, כן? אז נכון, בשניהם הוא רצה שירותים, ויש שירותים, אבל השירותים שכבר הם מוכנים, למה הלכתי על שירותים? המטבח שהוא כבר מוכן, זה לאין ארוך הרבה יותר, ביתר שאת ויתר עוז, מהמטבח שהיה אצלו ברצון, במחשבה. כי במרדכי היה גמר הקבלה, ולהבין זה, הנה תחילה יש להקדים באור, מיימר הז"ל, תכלית חוכמה, תשובה ומעשים טובים. מה התכלית של החוכמה? תשובה ומעשים טובים. שנאמר ראשית חוכמה, יראת השם, שכל טוב לכל עושיהם, ללומדיהם לא נאמר, כן? אז היית חושב, שכל טוב לכל לומדיהם, נכון? שכל לומדים את זה, לא, אומרים לי לא, שכל טוב לכל עושיהם, דווקא המעשה הוא מביא את השכל טוב, והלומד ואינו עושה, מוטב לו שתתהפך לו שלייתו על פניו, כאילו שלא היה נולד. אדמו"ר זקן מסביר את זה גם ממש על המילים, בפרטיות, מה זאת אומרת שלא בתניא, אבל סתם בפשט, כן? כאילו שתתהפך שלייתו. כאילו המדרש עיקר, אלא המעשה. אך היינו, דווקא במצוות שאי אפשר לא לעשותן על ידי אחרים, אבל במצווה שאפשר לעשותה על ידי אחרים. אמרו בהפך, על פי וכל חפצים לא ישבו בה, אפילו חפצי שמיים. כן, כל הרצונות הם לא ישבו, הם לא שווים לתורה, כל החפץ, כל דבר שאתה רוצה, רצון עם תענוג זה חפץ, שהוא רוצה אותו מאוד, זה לא שווה לתורה, אפילו חפצי שמיים, אפילו אם הוא רוצה, לא יודע, להניח תפילין. שכל המצוות אינן שווים אפילו לדבר אחד מדברי תורה, דברי תורה הם הרבה יותר למעלה. הרי אנו רואים שיש בחינה ומעלה יתרה בתורה למצוות, ויש בחינה ומעלה יתרה בקיום מצוות יותר מדברי תורה, נכון? מצד אחד לא המדרש עיקר אלא המעשה, ומצווה שאי אפשר לעשות על ידי אחרים אם מפסיקים לימוד תורה בשבילה. מצד שני, כתוב שאפילו דבר אחד מדברי תורה הוא יותר מכל חפץ, מכל רצון, אפילו ברצון של מצוות. זה קשור קצת האמת לויגש, כן, לאי טבת, שבויגש תשל"ו,
טוב, הרב מסביר את זה שם, מי שירצה יפתח. וגם מה שאמרו בתלמוד תורה כנגד כולם, ואף על פי כן, כן, שתלמוד תורה כנגד כולם, זאת אומרת, כנגד כל המצוות, ואף על פי כן, מה שנמנו וגמרו בתלמוד גדול, אינו אלא מטעם שמביא לידי מעשה. אז רגע, למה תלמוד גדול? כי הוא מביא לידי מעשה, נכון? גם בפשטות, אם אני נגיד רוצה להניח תפילין, צריך ללמוד איך מניחים תפילין, כן? וגם בפנימיות, פנימיות התורה, אני לומד איך זה מרגיש תפילין, מה המשמעות של תפילין, איזה פעולה זה פועל בנפש, איזה פעולה זה פועל בעולמות, באלוקות. לא לומד מה מרגישים כמו לומד מה מרגישים של ניגלה, כאילו what to feel, אלא יותר how to feel. הפנימיות התורה היא גורמת לך לחיות את זה בפנימיות. אז באמת מזה, אתה רואה שמזה מתייסדת המצווה. וזיל בתר תמה, כן הולך אחר הטעם. הרי מזה משמע גם כן שיש מעלה בזה מה שאין בזה. ותחילה יש להבין בעניין מעלה היתרה שבקיום מצוות על דברי תורה, והוא במה שאומר שגם כן תכלית חוכמה שבתורה הוא תשובה ומעשים טובים דווקא, כי בואו נתמקד רגע בעניין הזה, וכן הלומד ואינו עושה חולו, כן מה שאמרנו, אז מה יוצא כאן? הרי בחינת תכלית המכוון הפנימי שבחוכמה אינו רק תשובה ומעשים טובים, והתורה אינו רק כמו דרך ומבוא לבוא אל תכלית הכוונה הפנימית. זאת אומרת, זה יוצא שכאילו התורה היא משהו אמצעי. בפנים, הכל הולך, זיל אחר תמה, הכל הולך אחר הטעם. מה הטעם של התורה? מה הפנימיות של התורה? למה יש את התורה? בשביל מעשים. אז אתה יוצא כאן שכאילו התורה היא כמו דרך, מבוא. זה קצת כמו על דרך העניין הזה וואי, טוב, לא, אפשר לפתוח יותר מדי, אבל טוב, נו, אם זה יעבור ככה חזק, אז אני לא אתאפק ואני אגיד את זה. והעניין הוא בהיות ידוע שהחוכמה היא בחינת ראשית כל ההשתלשלות. ועל כן נקראת החוכמה ראשית, כמו שכתוב בראשית ברא, ותרגם יונתן בחוכמתה, כמו שכתוב כולם בחוכמה עשית חול. אמרו בראשית, נעמי מאמרו, כן, בראשית זה גם היה מאמר, שגם בחינת החוכמה בראשית, נכון, יונתן תרגם בחוכמתה, אז החוכמה היא גם מאמר. בחוכמה, בבחינת ההשתלשלות על כל פנים. רק שנקראת בשם ראשית לכל ההשתלשלות, ונקראת ראשית הגלוי. וכמו שלכל ראשית יש למנות אחריו שנית ושלישית, הרי גם הראשית מן המניין, מאחר שמונין אחריו שנית. ואם אין הראשית מן המניין, לא ייתכן לקרות שנית כידוע. אז אוקיי, אז מה העניין כאן? זה ככה. זה בלתין בעניין בהתחלה. הנקודה הראשונית, אמנם החוכמה היא מאין תימצא, אבל היא כבר תימצא. היא כבר התחלה של משהו. ובגלל ולפי הסוף של הדבר, אתה רואה מה היה בפנימיות של ההתחלה. מה עשתה הסיבה הפנימית של ההתחלה. כן, איך הוא כותב את זה יפה בסוף. כמו שלכל ראשית יש למנות אחריו שנית ושלישית, הרי גם הראשית מן המניין, מאחר שמונין אחריו שנית. אם אין הראשית מן המניין, לא ייתכן לקרות שנית, כידוע. זה סוג של מימה נפשך כזה. אם אתה קורא לו ראשית, אז סימן שהוא אחד מתוך כמה, כי יש אחריו כמה. ואם הוא לא מן המניין, אז אין כלום, הוא לבד כאן. זאת אומרת מה נקודתו מכאן? שבמתן תורה הראשון, כבר היה פורים, כבר היה הגאולה. שהעניין של סוף הדבר הוא נמצא בתחילתו, בפנימיות תחילתו. כן, זה כמו, האמת טוב, כן נגיד את זה, שיש בעצם את העניין של הגדול תלמוד שמביא לידי מעשה, מה הקטע פה? אז הרבי מסביר את זה במיימר, שמה זאת אומרת גדול תלמוד שמביא לידי מעשה? בגלל שלעתיד לבוא העיקר יהיה המעשה, ועכשיו גדול התלמוד ולעתיד לבוא יהיה גדול המעשה, לכן יש כבר התנוצצות מזה עכשיו. שכבר עכשיו, למה התלמוד גדול? כי הוא מביא לידי מעשה, זאת אומרת גם בצורה פרטית, כמו שהסברנו, שכשאתה לומד משהו הוא מביא אותך לעשות אותו, אבל גם בצורה כללית, כמו שכתוב בתניא ולמד זין,
כל מעשה, שימות המשיח זה שיהיה כל מעשינו ועבודתנו במשך כל זמן הגלות, זה מביא לימות המשיח. גדול התלמוד שמביא לידי מעשה זה על דרך שמה שאנחנו עכשיו לומדים, התורה שעכשיו אנחנו לומדים, היא מביאה אותנו למעשה, לימות המשיח, לגאולה. אני מרגיש שזה צריך עוד ביאור, אבל אני לא רוצה להאריך יותר מדי, אז מי שרוצה ייכנס בפנים ויבין כבר. יהיה מלך.